ישראל נמצאת במצב קשה מבחינת התפשטות מגפת הקורונה, זה לא סוד. אבל כעת שרים בממשלה מבקשים לתאר את התהליך שהוביל אותנו למצב הקשה הזה. הערב נפרסת לפנינו כרוניקה של כישלון בניהול אחד המשברים החריפים שידע ישראל. מעבר לטעות שבפתיחה המהירה של המשק לאחר הסגר הראשון, מציינים השרים את חוסר התגובה על העלייה בתחלואה במהלך יוני-יולי, וגם סדרה של החלטות ממשלה שהתקבלו, אבל שהכנסת ביטלה. ב-17 ביולי הממשלה החליטה על סגר חלקי, מניעת התקהלויות, בלי לפגוע ביכולת הפרנסה, אבל הכנסת זרקה לפח 7-8 סעיפים מההחלטות האלה, אומרים השרים. חברי הוועדות בכנסת הם בסוף חברי קואליציה. היו צריכים לבוא לכנסת ולהגיד, יש מצב נתון, וככה החליטה הממשלה ויש משמעת קואליציונית. אבל הכנסת יקרא את ההחלטות החיוניות הללו. ואולם השרים איתם דיברנו, לא בורחים מאחריות הממשלה עצמה לניהול המשבר. בסוף האחריות היא על הממשלה. למעשה, מאז ה-17 ביולי ועד לפני 3 שבועות בערך, כשהוחלט להכיל את הרמזור, לא עשינו כלום. ממשלת ישראל במשך חודש וחצי לא עשתה כלום, אומרים השרים, רק ישבה והסתכלה על המספרים עולים ובזבזה זמן על דיונים עקרים עם גמזו. פרופסור רוני גמזו מונה לאחראי למשבר הקורונה בסוף חודש יולי. כידוע, המלצותיו של גמזו כעת, לקראת סוף ספטמבר, לא התקבלו על ידי הממשלה, אך שרים מצביעים על המדיניות של גמזו להימנע מקבלת החלטות לכל אורך חודש אוגוסט. גמזו לא תרם הרבה, אומרים השרים. הוא נכנס לתפקיד בסוף יולי, שבועיים אחר כך הוא בא לקבינט עם אוסף של שקפים והראה את הרמזור. שאלנו אותו אם יש החלטות שהוא רוצה שנעביר, והוא אמר, לא, אין החלטות שאני רוצה. במשך חודש וחצי היו רק שקפים, אבל לא הייתה שום בקשה של גמזו שנקבל החלטות. בסופו של דבר גמזו הביא את תוכנית הרמזור, לא כולה התקבל בממשלה, בין היתר בגלל לחצים פוליטיים. אבל התוכנית הובאה להחלטה מאוחר יחסית, אולי מאוחר מדי. זה לקח לגמזו כמעט חודש וחצי להעביר את הרמזור, וזה היה חודש וחצי יקר מדי, אומרים השרים. אם היינו מפעילים את תוכנית הרמזור שבוע אחרי שהוא נכנס, אז ייתכן שהיא הייתה יכולה להיות אפקטיבית. זאת תהיה אחת המסקנות של ועדת החקירה שתבדוק איך הגענו עד לכאן. כידוע, במקום סגר מוגבל, החליט נתניהו ללכת בסוף על סגר מוחלט, מה שגרר טענות על כך שנתניהו פשוט רצה למנוע כך את ההפגנות נגדו. אולם השרים איתם שוחחנו סבורים שהמניע הוא החשש של נתניהו מקטסטרופה בריאותית, אך הוא פעל בניגוד להמלצות גורמי המקצוע. נתניהו כנראה היה בפאניקה, אומרים השרים איתם דיברנו, הוא ראה את המספרים השבוע ונכנס ללחץ, הוא בפאניקה. הוא לא סומך על גמזו, לא סומך על אף אחד, אז הוא החליט ללכת על סגר מלא. אכן נדרשו צעדים קשים. היה צריך ללכת על מתווה של סגר חלקי ולתת למשק לעבוד, וזה באמת מה שגמזו הציע עכשיו. אלא שזה אפילו לא נידון בישיבת הממשלה. נתניהו לא הסכים לדון בזה, אפילו לא בקבינט. זה כנראה לא בגלל ההפגנות, אלא בגלל שהוא בפאניקה. וכך עיקר הביקורת שאנחנו שומעים מופנית אל היעדר תהליך קבלת החלטות מסודר שמתבצע לאור בחינת חלופות ולאור המלצת גורמי המקצוע. בפתח ישיבת הממשלה הגורלית ביום רביעי בלילה, ניסה פרופסור גמזו להגיד שהסגר המלא הוא טעות ושזו לא ההצעה שהוא הציע לסגר חלקי. נתניהו קטע אותו ואמר כי הוא הדרג המדיני, הוא המחליט, ועכשיו דנים בסגר מלא, לא בסגר חלקי. השרים מעידים, לא היה בכלל דיון על מתווה של סגר חלקי. אנחנו בישיבת ממשלה שהולכת לגזור על ישראל סגר, שהכלכלנית אומרת שזה הסגר הכי חמור שהיה בעולם, שיגרום לישראל נזק של 35 מיליארד שקל עם 1.5 מיליון מובטלים, ולממשלה אין אפילו נייר שאומר על מה מחליטים, מה סגור ומה פתוח. נתניהו אומר זה יהיה סגר שיהיה דומה לסגר במרץ, אבל המסמך שפורסם לציבור עם כל הסעיפים בכלל לא היה מונח לפנינו בישיבת הממשלה. מה שקרה בשבוע האחרון, אומרים השרים, היה התפוררות טוטלית. הניהול של העסק הזה הוא קטסטרופה, נתניהו פשוט ברדקיסט. עשינו ניסוי לעמוד בתחלואה גבוהה בלי סגר כללי, גם למסקנה שזה בלתי אפשרי. ואני הגעתי למסקנה ורוב השרים הסכימו איתי שצריך סגר הדוק מאוד כרגע. כך התקבלה אם כן בממשלה, ביום חמישי לפנות בוקר, החלטה עתירת משמעויות כלכליות וציבוריות. ללא דיון בחלופות שונות, מבלי שהשרים מבינים למעשה על מה הם מצביעים. יום אחד כשהמשבר הזה ייחקר, אומר לנו אחד השרים, אין ספק שסיפור תהליך קבלת ההחלטות במדינת ישראל בחודשים האחרונים התברר כסיבה מרכזית לכך שהגענו למצב הזה. בסוף אומר לנו השר, זה הכל עניין של קבלת החלטות. מה הלקחים שאנחנו למדנו? אנחנו בממשלה שלנו, אנחנו פתחנו את עולמות השמחות,
וגם את, סביר להניח את מערכת החינוך בכללותה, כנראה מוקדם מדי. בימים אלה אמורה הממשלה לבחון את תוכנית היציאה מהסגר, כדי לאפשר לציבור ולמשק לחזור לחיים, מבלי לחוות זינוק נוסף בתחלואה. זוהי החלטה קריטית. יש לקוות שהאופן שבו היא תתקבל, יהיה שונה מזה שמשתקף מתיאור הדברים שהבאנו כאן. מלשכת ראש הממשלה הבהירו לנו את התגובה הזו לפני מספר דקות. מדובר בטענות סרק עלובות. מדינת ישראל נמצאת במשבר ממשי, כמו הוא לא ידע העולם במאה השנה האחרונות. ובמקום לעמוד בחזית אחת אל מול המגפה, יש גורמים עלומים בממשלה שרואים במשבר הזדמנות פוליטית לפגוע בראש הממשלה. זו התגובה.